כן, שאלה אחרונה לבחור כאן, כן. ערב טוב הרב. ערב טוב. באתי לפה היום כי רציתי להתנצל בפני הרב. לפני 7 שנים בערך הייתי לומד בישיבת אור החיים, והייתי שם את האמת 3 חודשים, ובדיוק זה היה בתקופה של הבחירות, ויצא ככה שדיברו על הרב והיה כל מה שהיה, וגם אני הייתי שותף לזה. ובעקבות בזמן האחרון אני נשוי כבר 6 שנים, ודיברתי, כאילו אשתי התחילה להשמיע לי את הרב, והיא אמרה לי בוא תשמע בוא זה, ובאמת התחלתי לשמוע ושמעתי את הרב, ובאמת אני לא יכול באמת להפסיק לשמוע את הרב כמו שכולם אמרו פה, ובאמת ראיתי שהדברים באמת, למרות שהרבה זמן כבר התנתקתי מזה ולא הייתי בזה ובאמת הייתי במקום אחר, אבל אשתי השמיעה לי את זה, ובאמת ראיתי שהעניינים באמת לא כמו שהיו, לא כמו ששמעתי בכל אופן, כי לא ביררתי באמת, ורציתי להתנצל בפני הרב על מה שעשיתי. אתה מסוגל למחות באלה שהטעו אותך? מה, ללכת לישיבה שם ול... כן, ולמחות במי שהטעה אותך, לקחו לך הרבה שנים מהחיים, הרבה עוונות יש לך, אתה יודע שכל הזכויות שלך אצלי. אבל אני לא, באמת, האמת שזה לא היה עכשיו סדרתי. היו כמה פעמים אפילו שאמרו לי, מה, הרב בא לירושלים, אנחנו הולכים אליו, הולכים, אני יודע, רצו ללב, באו, רצו לעשות בלגן, הרב בא עם האוטו, לא יודע בדיוק מה, אמרתי, לאן הם הגיעו, מה כל העניין, כאילו, כבר לאן, לאיזה פסים הם ירדו. ובאמת הם הגיעו וזרקו חפצים. כן, רק בגלל הסרטונים, אתמול או שלשום ראיתי את זה, אפילו לא ידעתי את זה, שזה מה שקרה בסוף. כן, וזה גם התוצאות של עקירת הדת שקוראים את המודעות. כן, אני יודע, זה... אני שואל, אתה מסוגל ללכת למחות? להיכנס לתוך הישיבה, להתחיל לצעוק? לא צריך לצעוק, אתה ניגש לראש הישיבה, אתה אומר לו, אני מוחה בך על מה שאתה עשית ומה שאתה הרעלת פה את כולם, כולל אותי. זה כן, על זה אני מוכן לדבר, כן. זהו, ואני חוזר בתשובה מזה, ותדע לך שאתה תצטרך לשלם על כל מה שחטאת את הרבים. לרב אלבז הכוונה. נכון, זה תשובת המשקל. בסדר גמור. הוא קילל אותי בישיבה עם מח שמו וזכרו, כך הוא אמר. אני זוכר את זה לא פעם אחת, זה היה הרבה פעמים, במיוחד בשידורי לוויין שזה היה. גם בשיעורים בישיבה זה היה, כמובן. רציתי להתנצל, הרב. בסדר, מחו לך בתנאי שאתה מוחה בו. בעזרת השם. בהצלחה, אני מודה לכם.